איך אני אוהב את חנוכה. או, שלום אדוני. אפשר להציע לך פונצ'יקי? זה סופגניה מרוסיה. מדהים. לגמרי. אז כמה להרוס? אני התכוונתי מדהים, מספר העולים שמגיעים אלינו לארץ ממדינות ברית המועצות לשעבר, יותר מכל מקום אחר בעולם. מה אתה אומר? אז אולי בומבליני, זה סופגניה מאיטליה. איטליה? יופי. כמה להרוס? ידעת שגם משם העלינו אלפי יהודים בעשור האחרון? אתה קולט, כמעט ואין מדינה בעולם שהעשייה שלנו לא מתבטאת בה. אז אולי דונט מאמריקה? אמריקה? תוכנית השליחים למחנות הקיץ, לקהילות היהודיות ולקמפוסים בכל רחבי צפון אמריקה. צ'ורוס. התגרת. יש לנו פעילויות גם בספרד, גם בארגנטינה, ואפילו במקסיקו. מה דעתך על פרנץ' קולר מצרפת? אוללה, לה פרנס. תן לי לספר לך משהו על צרפת. טוב, טוב, תקשיב. עזוב אותך, אני יודע מה אתה צריך. אתה צריך סופגניה ישראלית, קלאסית. איזה אתה בוחר? אני בוחר בבוחרים מחר. תוכנית הסטודנטים הארצית שלנו לעידוד עשייה חברתית בפריפריה. וואלה. אל דאגה, חביבי. השינוי כבר בפתח. וואלה. לא סתם שינוי, שין שינוי. תוכנית ההכשרה וההשערה שלנו למתנדבי שנת שירות. תגיד, כבר סיפרתי לך כמה תוכניות יש לסוכנות היהודית במדינת ישראל? אז ככה, יש לי פותחים עתיד. יש לנו לנוער וילדים, יש לנו...